לאן עפים הבלונים? כתבה ריקי זקן. יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים. מאחורי ההר הכי רחוק שאפשר, רחוק מכל דמיון מוכפר, עולם אחר מוסתר. העננים שם שקופים, ולשם עפים הבלונים, כשהם עפים, כמו בועות, מתעופפים בשלל צבעים. מעבר לשדות רחוקים, יש חיצים מחוקים, לשם עפים הבלונים, כשהם עפים. הם לא עובדים בחלל חיצון, הם לא הולכים לישון, רק נחים, מנופחים, בשמיים מרחפים, ברוח הם רוקדים. מזדנבת רוח בין עננים שקופים, מגיעה רוח למעלה ההר, מעיפה בלון מאושר. מצליח לפרוט ענן, להציץ, להתקרב, בשמיים יש בלון אוהב, בצורת לב. מבין ידיים הוא פרח, לשמיים הוא ברח, עם הרוח חלף, ואף לו, אף. בין בניינים, במעבר הבלונים, הכי רחוק שאפשר, אף בלון מאושר. לעולם הבלונים, אשר מאחורי ההר, הוא חזר. כי יש מקום אליו עפים הבלונים כשהם עפים.